ובכן, בשיעור שעבר אנחנו למדנו כיצד לפתור את בעיית דריכלה בעיגול, כלומר מחפשים פונקציה הרמונית בעיגול B0A, בעיגול ברדיוס A סביב הראשית, כך שעל השפה של העיגול, זאת אומרת ברדיוס A, הפונקציה נתונה על ידי F. אז זו בעיה דריכלה. פתרנו את זה בשיטת הפרדת המשתנים כשעברנו למשתנים R ותטא, ואז סימנו את U גם כן כ-U של R ותטא, אף על פי שזה בעצם U אחרת, זה U של R ותטא ולא U של X ו-Y כפי שרשום פה, ורשמנו את הפתרון הזה. ראינו שהפתרון הזה עם F רציפה על השפה ומחזורית שני פאי, ובנוסף וגזירה למקוטעים, אז מה שכתבנו כאן הוא באמת פתרון אמיתי לבעיה. כלומר, U גזירה פעמיים בתוך העיגול, אז U הנתונה בטור מוגדרת היטב, כלומר הטור מתכנס, הטור מתכנס במידה שווה, היא פונקציה רציפה ב-B0A, סגור, וגזירה אין סוף פעמים בתוך העיגול B0A. למה היא גזירה אין סוף פעמים? כי האיבר הכללי, כן, האיבר הכללי של נגזרת מסדר K לפי תטא או R או מעורב, הוא חסום על ידי N בחזקת K, R בחזקת N מינוס L חלקי A כפול איזשהו קבוע, וזה טור מתכנס. כן, אז נקרא לזה איזשהו CN, וזה איבר של טור מתכנס כל עוד R קטן, R חלקי A קטן ממש מ-1. תבדקו את מבחן השורש ותראו שזה אכן, כן? L קטן או שווה ל-K A. תלוי כמה נגזרות, אם אני גוזר לפי R, אז L פעמים אני אקבל N בחזקת, R חלקי A בחזקת N מינוס L. אוקיי, אז בפרט, אם U הרמונית בתחום כלשהו D שמוכל ב-R2, אז U גזירה אינסוף פעמים בתוך התחום. למה? מכיוון שובכן, הנה D, הוא לא חייב להיות תחום יפה, הוא לא חייב להיות תחום חסום. אני רוצה להראות ש-U, U מוגדרת כאן בתוך D, אני רוצה להראות ש-U היא גזירה אינסוף פעמים. ובכן, אני לוקח איזשהו כדור, איזשהו עיגול שמוכל ב-D, אני טוען שאם אני מסתכל על קורדינטות קוטביות ש-X0 הוא המרכז שלהם, אז
U פותרת את בעיית דיריכלה בעיגול אין, אז בואו נרשום את זה ככה. תהי x0 שייכת ל-d, ויהי vx0 אפסילון, עיגול, לא כדור, עיגול המוכל ב-d. אז u פותרת את בעיית דיריכלה בעיגול, נקרא לזה b בקיצור. אז לפלטן u שווה 0 ב-b, ו-u על שפת b שווה ל-u. וזו פונקציה גזירה פעמיים. כי ההנחה היא ש-u היא פונקציה הרמונית. כאן בתוך העיגול u היא פונקציה יפה, כי היא בפרט הרמונית. ולכן אני מסתכל עליה כעל פתרון של בעיה דיריכלה. אני יודע שיש רק פתרון אחד. ולכן הפתרון חייב להיות מהצורה הזו. כאן זה אמנם סביב הראשית, אנחנו צריכים להסתכל בקורדינטות קוטביות סביב x0, ואז יש ל-u יש את הצורה הזו. ולכן u היא, על פי המסקנה הקודמת, u גזירה אינסוף פעמים. כן, אבל ראינו שפתרון לבעיית דיריכלה בעיגול עם תנאי שפה חלקים למקוטעים הפתרון הוא פונקציה גזירה אינסוף פעמים בעיגול. אז קיבלנו שהפונקציה U שהיא פתרון, היא בסך הכל פונקציה הרמונית פה באיזשהו תחום כללי, היא בהכרח גזירה אינסוף פעמים. כן, שאלה. הייתה כאן שאלה. יש עדיין? לא. אוקיי. אז זו מסקנה חשובה, שפונקציה הרמונית, בניגוד למשל למשוואת הגלים, שם אנחנו ראינו שפתרונות שומרים על ה... כן, משוואת הגלים ראינו שאם יש לי פתרון שאני מתחיל כך, הפתרון ממשיך לנוע, ולכן אי החלקות בנקודות האלה סוחב את עצמו ונשמר. כאן, אפילו אם מתחילים עם פונקציה שהיא רק רציפה למקוטעין, אחר כך מיד מקבלים פונקציה שהיא חלקה בפנים. כן? זה משוואת הגלים. היא שומרת על הסינגולריות. על הסינגולריות, ולעומת זה משוואת החום, או הפוטנציאל, יש לנו תופעה של החלקה. וזו תופעה כללית לבעיות היפרבוליות או בעיות אליפטיות או פרבוליות. שיש לנו החלקה, אפילו אם מתחילים מתנאי שפה לא כל כך יפים, בפנים אנחנו מקבלים פונקציה שהיא גזירה אינסוף פעמים. תוצאה נוספת למה שקיבלנו עכשיו זה תכונת הממוצע. משפט הממוצע לפונקציות הרמוניות. תהי U פונקציה הרמונית ב-D, U של XY, ו-D מוכל
ב-R2, אז הוא תהי x0 שייכת ל-D ו-Vx0a מוכל ב-D. אז שוב יש לנו את אותו ציור, D זה איזשהו תחום כללי, יש לנו x0 ויש לנו כדור ברדיוס A סביב x0. אז הפונקציה כאן היא הרמונית. שוב יש לנו, אנחנו יודעים שאם אני מפתח את, שאם אני מסתכל רק על הכדור, רק על העיגול הזה, אז ליוש את הצורה הזו. ולכן הטענה היא ש אז U בנקודה X0, כן, זה הנקודה X0, Y0. Y0, הערך של U בנקודה X0, Y0 שווה לממוצע של U על המעגל ברדיוס A סביב הנקודה X0, Y0. אם אני לוקח את U בנקודה X0, Y0, ונניח הערך הוא 3, לעומת זה אני עושה את הממוצע האינטגרלי של U על העיגול ברדיוס הזה, אני אקבל 3. כלומר, האינטגרל של F, של U, על השפה הזו, חלקי אורך השפה, הוא 3. ולמה זה? הוכחה. אני מציב כאן U A תטא. בנוסחה ונציב את הנוסחה ונעשה אינטגרציה. אז אני מציב את הנוסחה כוכב ועושה, ונעשה אינטגרציה די תטא. אוקיי? אז האינטגרל ובכן, כשעושים אינטגרל ממינוס פאי, או מ, כן, ממינוס פאי עד פאי, האינטגרל U A תטא D תטא ממינוס פאי עד פאי, או U R תטא, אוקיי? U R תטא D תטא שווה לאינטגרל של A0 חלקי 2 פלוס הסכום R חלקי A בחזקת N AN קוסינוס N תטא פלוס BN סינוס N תטא D תטא. אז בואו נרשום פה את ה-D תטא כאן, מינוס פאי עד פאי, יש לנו 1 חלקי פאי.
אם אני, אוקיי, 1 חלקי, 1 חלקי 2 פאי R. אני עושה את זה, אני עושה בסך הכל אינטגרל על, על, על... בוא נחלק קודם, בוא נעשה את זה, אחר כך נחשוב במה לחלק, בסדר? אז בוא נעשה את זה בלי הקבועים, אלא רק נעשה אינטגרציה, בסדר? אחר כך נראה מה עשינו. ובכן, אנחנו יודעים שהאינטגרל ממינוס פאי עד פאי של קוסינוס n תטא ושל סינוס n תטא הוא 0, ולכן מותר לעשות אינטגרציה איבר איבר, אני כבר עשיתי פה אינטגרציה איבר איבר, כי הטור מתכנס במידה שווה. אז אני יכול להוציא את ה... סליחה, הטור מתכנס במידה שווה, ולכן אני יכול להוציא את הסכום, n הולך מ-1 ועד אינסוף פנימה, החוצה, מבפנים החוץ, ואז יש לי כאן... a0 כפול 2 פאי חלקי פאי, אוקיי, שווה ל-a0 פאי. אוקיי, זה אומר שכפונקציה של r, הסיגמה מתאפסת מכיוון שהאינטגרל של קוסינוס n תטא ממינוס פאי עד פאי של קוסינוס n תטא d תטא שווה 0. אותו דבר עם הסינוס. אוקיי? אז קיבלנו שהפונקציה f, g של r, האינטגרל ממינוס פאי עד פאי u r תטא d תטא, כן? זה פונקציה של r, היא שווה ל-a0 פאי. קבוע. ולכן, מה אני עושה עכשיו? אני נותן ל-R לשאוף ל-0. R שואף ל-0 של GR, כמובן שווה ל-A0 פאי. מצד שני, ובואו נרשום מה זה A0 פאי. A0 זה האינטגרל של f תטא d תטא. מצד שני, האינטגרל u r תטא d תטא, משפט הערך הממוצע של אינטגרלים אומר שאם הפונקציה היא רציפה, אז האינטגרל על, על מעגלים קטנים סביב הנקודה 0, כש-R שואף לנקודה 0, R שואף ל-0, כלומר, העיגולים שואפים לנקודה, אז האינטגרל הזה שואף לערך של U. כן? זה משפט הערך הממוצע של אינטגרל, ולכן קיבלנו מה? לא, כן, התכונה של... תכונה של פונקציה רציפה אומרת שהאינטגרל u r תטא d תטא 1 חלקי 2 פאי ממינוס פאי עד פאי לימס r שואף ל-0 1 חלקי 2 פאי r שואף ל-U0. או כאן צריכים לכתוב למעשה R d תטא. כן, כדי שאם U היא פונקציה קבועה, אני אקבל בדיוק 1.
אם אני לוקח את U שווה 1, אני צריך לקבל 1. אוקיי, ולכן קיבלנו את מה שצריך. קיבלנו ש-U של 0 שווה ל-1 חלקי 2 פאי F תטא. U של 0 שווה ל-1 חלקי 2 פאי האינטגרל של F תטא d תטא ממינוס פאי עד פאי. זה עבור. אוקיי. בסדר. אז בזה הוכחנו את משפט המקסימום, כיוון ש-F של תטא על R, על, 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 על הרדיוס שלנו A, זה פשוט UA תטא. כאן. עשית אינטגרציה. זה הצורה הכללית של פונקציה הרמונית בכל כדור קטן, בכל עיגול קטן. מה? איזה יותר מקרה יותר כללי? הראינו שכל פונקציה, זה היה השלב הראשון, כל פונקציה שנתונה, גזירה פעמיים, שנתונה בתחום D, אז בכל כדור סביב, נניח, האפס, יש לה את הצורה הזו, אם ורק אם היא הרמונית. כן? זו הצורה הכללית היחידה של פונקציה הרמונית בסביבה שהיא מוגדרת בה. כן. נכון, אז היא תמיד יכולה קודם כל לעשות הזזה לאפס, ואחר כך, כן, לקחת קורדינטות שה-x0, y0, פשוט להזיז, כן? שימו לב, אם יש לכם תחום D ויש לכם בעיה דיריכלה בתחום D, אתם תמיד יכולים להזיז את זה ל-D0 פלוס, כאילו הנקודה X0, Y0, להזיז את התחום, ולהזיז את מערכת הקואורדינטות, ושם הנקודה X0, Y0 היא הראשית. אוקיי? פשוט לעשות הזזה, מכיוון שאם היא פונקציה הרמונית פה, היא תהיה גם פונקציה הרמונית פה. פשוט מזיזים את הכל לראשית. או מינוס, תלוי איך שאתה מזיז. אוקיי, מינוס. אוקיי, אז עכשיו... בסדר. עכשיו אני רוצה להעיר הערה שהנוסחה הזו שנראית לא במיוחד יפה, אפשר להביא אותה לצורה יותר יפה, שהיא נוסחת פואסון. אני לא יודע אם ראיתם את נוסחת פואסון בפונקציות מרוכבות, ראיתם? לא. ובכן, אני ארשום את, כן, U R תטא, כן, על פי כוכב, שווה, מה שאני אעשה עכשיו, זה אני אכניס את ההגדרות של AN ו-BN ו-A0 בתוך מה שכתוב כאן. כלומר, יהיה לי כאן אינטגרל, בגלל שיש לי התכנסות במידה שווה, אז אני, והצבה של A0 ו-AN ו-BN, יצא לי הדבר הבא, שזה שווה ל-1 חלקי פאי, האינטגרל, ממינוס פאי עד פאי של F פי כפול חצי פלוס R חלקי A בחזקת N קוסינוס N תטא קוסינוס N פי פלוס, אני ממשיך פה, סינוס n תטא, סינוס n פי,
כאן יש לנו סכום, נכון? N הולך מ-1 ועד אין סוף. אז פה נשים סוגריים מרובעים. כל זה DC. מה עשיתי? במקום לכתוב את AN, כתבתי את האינטגרל הזה. במקום לכתוב את BN, כתבתי את האינטגרל הזה. ואמרתי, מכיוון שהטור מתכנס במידה שווה, אז אני יכול להחליף את סדר הסכום האינסופי עם סדר האינטגרל ולהוציא את האינטגרל החוצה. אוקיי. אבל מה כתוב לי בתוך הסוגריים העגולות? כן, נכון, אז זה קוסינוס אז במקום מה שכתוב בסוגריים העגולות, הדבר הזה שווה לקוסינוס n תטא מינוס c. אז בואו רגע נציב ש r חלקי a בחזקת n יהיה שווה רגע ל-rho ותטא מינוס פי נקרא לזה רגע פסי. ואז בתוך הסוגריים המרובעות יש לי חצי פלוס סכום n הולך מ-1 ועד אין סוף rho בחזקת n קוסינוס n פסי. רו בחזקת n. אוקיי. והשאלה היא אם אנחנו יודעים לעשות את הסכום הזה ולהגיד למה הוא שווה. יש למישהו רעיון? זה נכון, זה טור גיאומטרי. אם אני עכשיו אכתוב ש-z שווה ל-rho קוסינוס פסי פלוס i סינוס פסי, מה שנקרא נוסחה דמוראבר. אז מה שכתוב לנו כאן, z בחזקת n זה rho בחזקת n קוסינוס n פסי פלוס i סינוס n פסי. ולכן אז יש לנו כאן את הסכום אז הטור שווה הטור הזה כן? נקרא לזה שני כוכבים רגע שני כוכבים שווה לכן לחצי פלוס החלק הממשי של הסכום n הולך מ-1 ועד אין סוף z בחזקת n. נכון? כי rho בחזקת n קוסינוס n פסי זה החלק הממשי של z בחזקת n. הטור הזה אנחנו יודעים, זה בערך הטור היחידי שאנחנו יודעים לחשב את הסכום שלו, זה חצי פלוס z חלקי 1 מינוס z, החלק הממשי, ושווה ל-1 חלקי 2, 1 מינוס z, 2, מינוס z, ועכשיו אפשר לכתוב כאן את החלק הממשי של הדבר הזה. אולי צריך להיות יותר זהיר, כי רגע, 2, 1 מינוס z, לא, אז אפשר לכתוב כאן זה נכון לכתוב שזה הריל של הדבר הזה. אז זה בסדר. אז לכן זה, מה כתוב?
1 פלוס Z. אז אנחנו יודעים איך למצוא, אז זה שווה 1 פלוס Z כפול 1 מינוס Z, הצמוד חלקי 2, 1 מינוס Z בריבוע. לקחת, כאן צריך להיות תרגיל, כן. פה לא, פה כבר לקחתי, כאן עדיין הריל. אוקיי, עושים את החשבון ומגיעים לדבר הבא. זה שווה ל-1 מינוס רו בריבוע מינוס 2i רו סינוס פסי חלקי 2, 1 מינוס 2 רו קוסינוס פסי פלוס רו בריבוע. ולכן ברור לנו מה החלק הממשי, והנה התוצאה. התוצאה היא שהטור שרשמנו שווה, כלומר U R תטא, שווה לכן ל-1 חלקי 2 פאי, האינטגרל ממינוס פאי עד פאי, FP כפול A בריבוע מינוס R בריבוע חלקי A בריבוע מינוס 2A R קוסינוס תטא מינוס פי פלוס R בריבוע DC. אוקיי, אז זה נקרא, החלק הזה נקרא גרעין פואסון. גרעין פואסון, וזה נוסחת פואסון. למה זה טוב? אם אנחנו יודעים לחשב את האינטגרל הזה, אנחנו לא צריכים לפתח לטור פוריה, כן, לעשות אינסוף אינטגרלים, לפתח את F לטור פוריה לא צריך, אלא ישר אפשר לעשות אינטגרל אחד. לא רק זה, מתברר שזה טוב גם לפונקציות שרציפות. נכון? כפתרון דריכלה, כפתרון לבעיה דריכלה עבור F רציפה בלבד. F רציפה במעגל. אוקיי. בסדר. אז לא תמיד אפשר לעשות את האינטגרל הזה באופן מיידי, כי זה לא אינטגרל פשוט בדרך כלל עבור F כללית, אבל לפעמים זה יותר קל מאשר לפתח לטור פוריה. והנה מסקנה נוספת ממשפט הממוצע ומשפט המקסימום החזק. כן. כן, כן, איפה אין תונה רק על שפת המעגל? בבעיה דריכלה. מה? F, כן, זה, כן, בעיה דריכלה, סליחה, בעיה דריכלה זה מצב פונקציה הרמונית בעיגול עם ערכי שפה F על המעגל. אז מספיק ש-F, כן, כדי לפתור את בעיית
גריחלה, באמצעות שיטת הפרדת המשתנים, ראינו שצריכים ש-F תהיה זירה למקוטעין. אם כמסקנה מקבלים את הדבר הזה לכל פונקציה הרמונית, אז נקבל שזה פתרון גם אם F היא רציפה בלבד. אוקיי, אז הנה משפט המקסימום החזק. יהי, או תהי, D, סליחה, תהי U של XY, פונקציה הרמונית בתחום כלשהו D שמוכל ב-R2. אז אם ל-U יש מקסימום מקומי ב-D, בתוך D, אז U קבועה. לא ייתכן ש-U מקבלת מקסימום מקומי בנקודה מסוימת, כי אז היא תהיה קבועה. זה משפט יותר חזק מאשר משפט המקסימום החלש. משפט המקסימום החלש קודם כל דרש ש-D חסום, שהתחום D הוא חסום, והוא לא אמר כלום, רק אמר שהמקסימום מתקבל על השפה. כאן אומרים לנו שאם אפילו מתקבל מקסימום מקומי, אז בהכרח יהיו קבועה. לכן המשפט יותר חזק, משפט המקסימום החלש נובע ממשפט המקסימום החזק. אפשר, אני אשאיר לכם את זה בתור תרגיל. כן? אוקיי. אז הוכחת משפט המקסימום החזק. החזק. נניח כי UX0 Y0 שווה M, וכך ש-UXY קטן או שווה מ-M לכל X ששייך ל-BX0Y0, הנקודה כדור ברדיוס A סביב x0y0. זה אומר שהנקודה x0y0 היא נקודת מקסימום מקומית. כן, אז התמונה היא כזו, שוב יש לנו תחום D, יש לנו נקודה x0y0 ויש לנו איזשהו כדור שבו U בנקודה אחרת בתוך העיגול, הערך שלה הוא קטן מהערך במרכז. xy ובכן, מה אנחנו יודעים? על פי משפט המקסימום, סליחה, על פי משפט הממוצע, UX0, Y0 שווה ל-1 חלקי 2 פי R, האינטגרל של U x0, y0 פלוס r. בואו נניח ש-x0, y0 היא נקודת ה-0. זה יותר פשוט לכתוב את זה. לא צריך לעשות הזזה. בלי הגבלת הכלליות, x0, y0 שווה ל-0. ולכן, u של 0, 0, שווה
שווה ל-1 חלקי 2 פאי R, האינטגרל ממינוס פאי עד פאי, U R תטא, D תטא, R D תטא. נכון. שווה לערך הממוצע. זה שווה ל-M. מצד שני, אני יודע שזה כאן קטן או שווה מ-M. כי U R תטא קטן או שווה מ-M, האינטגרל R D R זה 2 פאי, R וחלקי 2 פאי R זה נותן בדיוק קטן או שווה מ-M. ובכן, יש לי אינטגרל של פונקציה שבכל נקודה היא קטנה או שווה ל-M. חייב להיות כאן שוויון, זה אומר ש-U R תטא שווה ל-M לכל תטא בין 0 בין מינוס פאי לפאי. נכון? אם יש לי פונקציה ש... אם אני יודע שיש לי פונקציה ש... אם f גדולה הוא שווה ל-0 בקטע AV, f רציפה, ונתון שהאינטגרל מ-a עד b של f x dx שווה 0, זה גורר ש-f שווה ל-0. אז מה קיבלנו? קיבלנו שלכן u שווה ל-m בכדור vx0, y0, a. אוקיי. אז כאן הפונקציה היא קבועה. למה היא קבועה בכל נקודה? כי לוקחים שרשרת של כדורים, של עיגולים, כן, כדורים זה בשביל עיגול, במקרה של R2. ובכן, בינתיים אני יודע, כאן זה הנקודה x0, y0. אני רוצה להראות שזה קבוע גם בנקודה x1, y1. מה שאני אעשה, אני אקח שרשרת של כדורים כך שהמרכז של אחד מוכל בכדור הקודם, לא טוב, ציור גרוע, כן? לא, אני רוצה להגיע מכל נקודה לכאן, אני לא בטוח שאני לא אגיע לפני כן, כן, אם אני אקח כדור גדול מאוד, אני יכול לצאת החוצה. בסדר, אבל בכל אופן אתה צריך מספר, קיימת שרשרת כדורים, שרשרת סופית של כדורים, אתה קורא לזה עיגולים, בסדר, עיגולים, אוקיי, המקיימת, המקשרת, בין x1, y1 ל-x0, y0, כך שמרכז כל כדור מוכל בכדור הקודם. אוקיי? ואז, מכיוון ש-U מקבל את המקסימום המקומי פה, אז היא קבועה כאן, ובפרט היא קבועה בחלק הזה של הכדור שמכיל את המרכז, לכן המרכז שוב
הוא נקודת מקסימום מקומית של הכדור השני. לא, לא גדלים, למה גדלים? עוד פעם, בכדור הראשון הפונקציה היא קבועה. בסדר? לכן, הנקודה, לכן היא קבועה גם באזור המרכז של הכדור השני. ולכן היא מקבלת מקסימום מקומי במרכז הכדור. היא פונקציה הרמונית בתוך זה, מקבלת מקסימום מקומי, ולכן היא קבועה בכל הכדור השני, וכן הלאה. אוקיי. אז זה משפט המקסימום החזק. תשימו לב שהייתה לנו דוגמה כביכול נגדית למשפט המקסימום החלש בתחום שאינו חסום. תחום שאינו חסום, אז משפט המקסימום החלש אינו מתקיים. ראינו את התחום הזה, פס ארוך, E בחזקת X, סינוס X, סינוס Y, E בחזקת, כן, סינוס Y, כאשר זה 0 וזה כאן פאי, זה ציר Y, זה UXY, פונקציה שהיא חיובית בפנים ו-0 על השפה. זו הייתה הדוגמה הנגדית לכך שמשפט המקסימום החלש לא מתקיים בתחום, בדרך כלל לא מתקיים בתחום שהוא לא חסום. אבל כמובן שזה לא סותר את משפט המקסימום החזק. לא תמצאו כאן שום מקסימום מקומי או מינימום מקומי. אוקיי. הפונקציה, אתם רואים שהיא, כשאני הולך רחוק ימינה, היא גדלה והולכת, אפילו שכן, אנחנו יכולים למצוא כאן ערכים יותר ויותר גדולים, המקסימום כאילו מתקבל באינסוף כי הפונקציה אינה חסומה. אוקיי, נעשה הפסקה עכשיו.